ערב טוב, אנו שמחים להיות איתכם כאן שוב בתוכנית שרים גאולה, ואיתנו הפעם השליח הזמר שמעון אזולאי. נתחיל בכמה צלילים. בשמחה רבה. ערב טוב, מה שבעצם שמענו כאן בשיר, כולם רוצים משיח עכשיו, ומאזינים לא יודעים, אבל בשיחה קודמת עם שמעון, אז בעצם הוא הסביר לי שאפשר לומר שהשיר הזה, הוא בעצם מתמצת את ההוויה של המוזיקה שאיתה הוא בעצם התחיל. אז אולי נלך קצת אחורה, שמעון, מאיפה בעצם הגעת למוזיקה? באיזה גיל התחלת להבין שאתה מתחבר, כותב, עורך? כן, בתור ילד קטן תמיד שמעתי מוזיקה מכל מיני מקומות בעולם. בעיקר מה שמשך אותי, המוזיקה שיותר, זה היה טקסטים שדיברו על כל מיני עניינים של שלום, של אהבה, של עולם אחר, של עולם כזה שאין בו את כל הדברים הקשים שאנחנו רואים מסביב. זה בתור ילד, אמנם אני מאוד מאוד האמנתי בזה, ו... פשוט כל שיר שדיבר על דברים כאלה, שבעצם גם ייצג איזושהי תנועה שהייתה, רוב השירים ששמעתי היו, הגיעו ממקומות כאלה שמשנות ה-60, משנות ה-70, שיותר דיברו על כל מיני עניינים כאלה, שציפו לעולם אחר ורצו לעשות שינוי ורצו... אז השירים דיברו אליך, המילים דיברו אליך. מתי הבנת שאתה בעצם גם יכול לכתוב שיר או... להכין. מאז שהייתי ילד קטן, אני זוכר שפשוט הייתי כותב, אפילו מכיתה א', הייתי כותב שירים. פשוט התחלתי לכתוב מכיתה א', שירים, תבט, היה לי איזה מחברת כזאת שהייתי כותב שירים על כל דבר, על הטבע, על הבריאה, על כל מיני דברים כאלה. זה פשוט היה בתוכי, אני לא יודע להסביר מאיפה זה הגיע. פשוט נולדתי בזה, ועם הזמן, אחרי שקצת למדתי מוזיקה, קיבלתי את הגיטרה הראשונה בגיל 12, לפני כן הייתי מאלתר כל מיני גיטרות, אבל בגיל 12, ואז למדתי מוזיקה קצת, למדתי בעצמי, ואז התחלתי להכניס לתוך המילים האלה גם מנגינות. הלחנת, את המילים כן, שלך. כן, ממש, כן. וזה בגיל צעיר כבר היה לך איזשהו סוג של הופעה, או שכבר התחלת להופיע לפני ציבור? כן, וכשהייתי נער, הייתי ממש נער, גיל 15-16, אז הייתי מופיע עם להקות רוק בכל מיני מועדונים, וכל מיני מסיבות, כאלה דברים, והייתי מנגן עם גיטר חשמלית, רוק ורוק כבד, כאלה דברים. שגם אז אני שם לב שאותם שירים שניגנתי היו קשורים גם כן לעניינים של עולם חדש, עולם יפה יותר, עולם של שלום. ואז הבנת שהמושגים עולם ועולם חדש ועולם יפה, זה היה משהו כזה בשבילך מושך אותך, לא הבנת באמת מה המיוחד פה ומה זה באמת, מה הטקסט הפנימי שמדבר על הנשמה שלך. כן.
ומה באמת קרה, כאילו, איפה עברת לגור, למקום מסוים, קרה לך משהו, ופתאום אתה מוצא את עצמך חבדניק, חסיד, שליח, שלא ראית את עצמך ככה בתור ילד. כן, ממש לא, לא, לא דמיינתי את זה אפילו, אבל על המוזיקה יש פה חלק מאוד מאוד חשוב. באופן מסוים, כשהייתי גר בעיר מסוימת בדרום, אז שנקראת דימונה, נמצאת בדרום, ושם היה בתור שלי... בחור? בתור בחור? אחרי צבא כזה, ו... ושם היה, אני זוכר שתמיד חיפשתי לעשות איזשהו משהו טוב. לא הייתי דתי... לתרום מהזמן שלך. כן, רציתי לעשות משהו טוב בשביל הזולת. הרגשתי שזה... וראיתי פעם אחת בעיתון איזושהי מודעה על בית תפשיל שנמצא שם, בית תמחוי, מה שנקרא, שמחלקים מזון. של חב"ד? של חב"ד. לא ידעתי שמה זה חב"ד בכלל, לא הכרתי את הרב מלובביץ', לא. לא היה לי מושג מזה אז. והצעתי את העזרה שלי. והיו צריכים את המכונית שלי, וזה מאוד עזר. אני זוכר שהיינו מעמיסים את זה בירקות, מכונית ככה חדשה, בירקות ופירות, ומחלקים את זה, ועושים, והרגשתי ממש טוב עם זה, שאני עושה פעולות של חסד. והשליח שהייתי, כמו כל שליח טוב, בידי פעם היה לוקח אותי לזה התוועדות, הוא יושב, לומד איתי איזה שיחה. ואני זוכר שכשלמדתי ליקוטי תורה, או שיחות של הרבי מלך המשיח, אז... אז הדברים האלה פשוט הרגשתי שהנשמה שלי מקבלת, הרגשתי פשוט משהו שקשה לי להסביר אותו במילים, חוויות כאלה שקשה לי להסביר במילים. הרגשתי שפתאום הנשמה מקבלת מה שהיא צריכה, האמת כזאת, זה משהו שמעורר את הנשמה בצורה מאוד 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 חזקה. ואז בעצם המשכת, ואתה אפילו לא זוכר איך זה עבר, אלא פשוט אתה מצאת את עצמך בעצם בתוך, בתוך כן, החסידות. כן, המון, המון זה קשור מאוד לשיחות של הרבי מלך המשיח ולניגונים של חב"ד. במיוחד הניגונים הרגשתי, הייתה לי פעם חוויה שפעם אחת שמעתי איזה ניגון חב"ד ופשוט התחלתי לבכות. הרגשתי שהנשמה שלי כאילו מכירה את הניגון הזה למרות שמעולם לא שמעתי אותו. הרגשתי איזה מין חוויה כזאת דרך הניגונים. הרגשתי, הייתי מביא את זה הביתה ואף אחד לא היה מבין מה אני שומע את הניגונים האלה, מה הקשר. ותמיד הרגשתי שיש איזה משהו עמוק בתוך ניגונים. כן. במיוחד ארבע בבות, דברים כאלה מאוד עמוקים שפתאום נגעו לי בעצם הנשמה. ואז אתה בעצם במבט לאחור, אתה מבין שכל החיפוש שלך על המילים האלה ועל השלום ועל העולמות האחרים, זה בעצם חיפוש של מה שעכשיו אמרת, על השיר הזה. כולם רוצים משיח עכשיו. כן, ממש. אתם מוטפים את זה במילים אחרות, הם לא יודעים באמת. ואז אתה פתאום מגלה שזה באמת מה שהעולם מחפש, רק אתה הופך את זה למילים. נכון, נכון. ממש לאחרונה התחלתי לחשוב על זה, למה באמת, אם אני מסתכל במבט לאחור, מתוך המקום שבו אני נמצא היום, ואני רואה שהנקודה של משיח וגאולה בוערת בתוכי, נוגעת לי מאוד. אז חשבתי על זה, מאיפה זה התחיל, והתחלתי לחזור אחורה, ובאמת שמתי לב שדווקא אותם שירים ששמעתי אז, נגעו בדברים האלה, אבל זה היה ממקום אחר, לא ממקום של קדושה, זה היה ממקום אחר לגמרי. וכנראה שהנשמה שלי חיפשה את הדבר הזה, עד שהיא מצאה באמת את המקום האמיתי של גאולה אמיתית, של שירים שבאמת נוגעים לאמת של קדושה, של הקדוש ברוך הוא, של אבי גאולה ומשיח לעולם. שזה באמת מה שחיפשתי, שיהיה טוב לאנשים, שיהיה שלום בעולם, שלא יהיו יותר מלחמות. ואתה מצליח להעביר את המסר הזה לציבור, לצעירים, למקומות שאתה מגיע אליהם? אנשים קולטים את הרעיון הזה? ודאי, ודאי. היום יותר מתמיד העולם יותר מוכן ומקבל את הדברים האלה, מה שפעם זה היה יותר... נשמע ככה מופרך להגיד, היום ברוך השם, אנשים מקבלים את זה ורוצים לשמוע על זה, אם זה גם בכתיבה, אני גם כותב כל מיני דברים, וגם עם הניגונים וגם דרך שיעורים, הגיטרה משמשת אותי בתוך כדי שיעורי חסידות שאני מוסר, וזה גם פותח לאנשים את הלב יותר כדי להקשיב, ואחרי ניגון אני פתאום מדבר איתם על עיני גאולה משיח, זה עיקר, מה שאני מרגיש עיקר השליחות, מה שהרבי כותב בשיחה של חיי שרה הידועה, שזה כל דבר שעושים צריך לגעת בעניין של גאולה המשיח, וזה השליחות שלנו עכשיו, לקבל פני משיח. ואני מרגיש שהגיטרה מאוד מסייעת לי לעניין הזה, כי זה נוגע יותר לאנשים, זה פותח להם את הלבבות, הם מרגישים מחוברים, הם מרגישים שפתאום אתה, זה משמח אותם גם כן, זה עושה להם שמחה, ואז יותר קל, יותר קל להנגיש את הדברים האלה לאנשים. אז בעצם אתה מופע
מופיע בצורה מסודרת, או אתה מוזמן, אתה פועל בזה בתור שליחות? מה, באמת איפה החלק שלך בזה היום? כן, היום, אז יש מקומות גבוהים, כמו בבית חב"ד אצלנו בנס ציונה, שאני מגיע לשם ומוסר שיעורי גאולה למשיח, יחד עם הגיטרה, עם הגברה, ומלווים אותי מתופפים. ביום קבוע, במקום... גם קבוע, יום שני בשמונה וחצי. שיעור חסידות בליווי... שיעור חסידות, שיעור בדבר מערכות בגאולה למשיח. בליווי... אז זה חידוש מעניין, דבר מלכות בליווי מוזיקה, עכשווית, עניינים של גאולה המשיח בשילוב עם הגיטרה. ממש ככה. זה מאוד מעניין. כן, וגם הייתי מתופף שבנגן איתי יחד, ואנחנו עושים הרבה שמח אנשים. אנשים יוצאים עם ממש תחושה, אז פתאום מורים אותם מהיום-יום, מהאפוריות של היום-יום, מכניס אותם לאיזשהו מקום חדש של שמחה, של גאולה, וזה גם, זה כמו התוועדות ושיעור יחד, שככה, זה מה שאנשים צריכים עכשיו, אנשים צריכים כבר להרגיש גאולה, צריכים להרגיש שמחה. הם רוצים את זה, כולם רוצים משיח עכשיו. יצא לך לפגוש עוד זמרים, אומנים, יוצרים, שהם גם כן, אתה מעביר להם את המסר הזה והם מתחברים לזה, מקבלים משהו, הם רואים את ההקשר של הדברים שאתה דיברת עכשיו? אבל אני פוגש כל מיני אנשים מכל מיני תחומים ביום-יום, וגם אם זה במבצע תפילין, ואם זה תוך כדי שאני הולך ומנגן בכל מיני מקומות, ואני מביא את הצעד שלי, אני מביא את הסגנון הזה שדווקא מה שהרבי רוצה שידברו על משיח. ודאי שזה מדבר על אנשים, ודאי שזה פועל עליהם. הרבה אנשים, זה מפריע אותם גם מבחינה רעיונית, הנושא הזה של משיח זה נושא שאפשר לדבר ולכתוב עליו אין סוף שירים. כי זה באמת יש בו אין סוף רעיונות, וכל הזמן אפשר למצוא רעיונות חדשים שקשורים למשיח וגאולה. ומה שאנחנו רואים ברקע, זה השיר שלך שעכשיו שרת, שהוא... כן, זה, עשינו לזה קליפ לפני בערך כשנה, וזה ממש היה בהשגחה פרטית, שמישהו שמע את הניגון, גם כן אחד מהמדיה של התקשורת, ככה, אחד שהוא עוסק בסרטים, והוא פתאום שמע אותי מנגן את השיר הזה באיזו התוועדות, שככה באתי בהתנדבות וניגנתי את זה בהתוועדות בכנסת, והוא ממש מה שנקרא נדלק על השיר הזה, ואמר לי, תשמע, אם אתה הולך ומקליט, אני עושה לך קליפ עליי, שזה דבר לא דבר קטן בכלל, לא רגיל. והוא פשוט עשה לי את הקליפ הזה, והוא השקיע בו, והיינו ביחד ממש יום של צילומים, והוא פשוט אהב את השיר הזה, והוא לא בן אדם שהוא בכלל מברסלב ורק התחיל, אבל זה דיבר עליו, האמת של השיר הזה, אני חושב שמה שמיוחד בשיר הזה, שהוא נוגע באיזו נקודה, נקודה עצמית, שכולם רוצים את הדבר הזה, אבל לא יודעים להגדיר אותו. פשוט יש פה הגדרה יותר, כמו שהרבי מלמד אותנו, להגדיר את הדברים ולהסביר אותם בחוכמה, בינה ודעת, בהשגה. איך אתה רואה את הדברים, את ההתקדמות שלך במוזיקה בהמשך, ביחד עם השילוב של חסילות, יש לך איזשהן תוכניות? ודאי. אני מנסה בכל דרך להגיע לעניין הזה, שגם עצם המוזיקה עצמה היא חלק מהפצת המענות. גם הניגונים האלה הם ניגונים, אני לרוב מנגן ניגוני חב"ד, שאותם כתבו אנשים מאוד מאוד שעבדו על עצמם, זיקחו את המידות שלהם, אנשים שהגיעו למדרגות מאוד מאוד גבוהות בעבודת השם, וזה משתקף בניגונים שלהם. וזה גם חלק מההפצה, שאנשים יכירו מוזיקה אחרת, מוזיקה שיש בה תואר, יש בה, אפשר להגיד אפילו קדושה, ושבעצם נותנת לנשמה גם כוח וחיות. והעניין שלי, אני מרגיש שזה השליחות שלי, לנצל, כמו שהרבי מדבר על זה, שצריכים לנצל כל כישרון שהקדוש ברוך הוא נתנו. ואם חס ושלום לא מנצלים את הכישרון הזה, אז זה כמו חטא יחשב לו, כן? זה פשוט פספוס, אנחנו כמו לחטא משון להחטיא את המטרה. הקדוש ברוך הוא נתן לי כישרון, בצורה מסוימת, כן? אני לא חושב שאני איזשהו גיטריסט גדול, אבל עם זה אני יכול באמת לשמח אנשים, אז למה לא? ואני גם נכנס ומגיע לבתי אבות. אתה יודע, בתי אבות למשל, יש שם אנשים קשישים שהם לא אין להם הרבה קשר עם העולם, אבל פתאום כשאתה רואה שאתה מנגן להם איזשהו ניגון, אז פתאום משהו זז אצלם. נו, שמעון, אולי נשמע עוד משהו. אולי נעשה ניגון. איך תדעו על מה שתותי את ישני ינמל
או שניים על הניגון? או, הניגון הזה זה ניגון, אחד מהניגונים שהרבי מלך המשיח לימד. והניגון הזה בעצם, המילים שאמרתי הם באוקראינית פחות או יותר, והפירוש של המילים האלה זה בעצם אי אתה דורין, דורין מרקו, זה הכוונה מרקו השוטה, שבעצם הולך לשוק, הדמות של אדם שהולך לשוק, הוא שותה כזה, שותה עם תדקן, ולא קונה, לא מוכר, ומה הוא עושה? רק מבלבל את הרוח. הרבי מלך המשיח מסביר שהניגון הזה בעצם מדבר על יצר הרע, שהוא נמצא פה והוא מציק לנו ומבלבל את המוח, והוא לא קונה ולא מוכר, לא עושה שום דבר מועיל, רק מפריע לנו בעבודת השם. ואנחנו בכל זאת, אנחנו ברוך השם, מנסים כמה שיותר להתגבר, ודווקא על ידי שמחה, שהרבי אומר ששמחה תצאו, שהנקודה הזאת שעל ידי שמחה פורצים את כל הגבולות, כל הגדרים. וכמובן שם לך נפשי שיהודי מרגיש צמאון לקדוש ברוך הוא, צמאון לגאולה, להתגלות של הקדוש ברוך הוא, מה זה צמא, שזה כמו, ממש כמו שהגוף מרגיש צמאון, היהודי מרגיש בנשמה שלו צמאון. לגילוי של אלוקות בעולם. אז בעצם אתה זוכה לגלות את המשיח הפרטי של כל אחד בתוכו, לגלות את הניצוץ של המשיח, דרך המוזיקה, דרך מוזיקה בנושא משיח. כן. וזה בעצם מה שמאיר את המשיח של כל אחד ואחד, זה בעצם פותח לו את מה שיש לו, את זה מבפנים, והוא נמשך לזה, והוא מתחבר לזה. ממש ככה, ממש ככה. דווקא רואים שעל ידי שמחה, מה שבדורות הקודמים פחות נגעו בזה, אבל היום אנחנו רואים שבדור הזה, שהוא דור ככה שזקוק יותר לעידוד ולחיזוקים, אז יותר הקו של השמחה, באמת רואים מזה יותר תוצאות שיהודים יותר מתקרבים לקדוש ברוך הוא דווקא בקו הזה של השמחה, וזה יותר מדבר עליהם, כי אנחנו כבר בדור הגאולה, לא צריכים שופטים, לא צריכים שוטרים שירדו בנו, ואנחנו צריכים פשוט רק להגיד את האמת ולדעת שכל זה זה עניין של לטובתנו, ולבוא לזה מתוך שמחה. דיברנו מקודם שבעצם המשפחה שלך לא באת ממקום חבדי, בוא נגיד כך. אז איך הם מקבלים היום את כל ההסתכלות שלך והחזות שלך וכל הקטע של המוזיקה הזה? איך הם, המשפחה מקבלים את זה, מסתכלים על זה? היום ברוך השם, המשפחה שלי גם כן מתחילה להתקרב לחב"ד בכל מיני אופנים. היה לי סיפור, אולי דווקא אמא שלי היא אחת כזאת שבאה מרקע יותר ספרדי, והנושאים והסגנון החבדי והמסורת החבדי. הייתה לה מאוד... רקע. מאוד, כן, אבל זה היה מוזר, זה היה לה נורא מאוד מוזר. עד שיום אחד, אני ככה אגיד את זה בקצרה, יום אחד ישבנו והיא הייתה מאוד מוטרדת, ואמרתי לה מה הבעיה, והיא אמרה שיש לה איזושהי בעיה עם העין, והרופאה דוחה אותה, ואומרת, תחזרי עוד חודש, וכאלה, והיא מודאגת. אז אמרתי לה, בואי נכתוב לרבי מלך המשיח, בואי זה. ואז הוצאנו את האיגרות קודש, ועשינו כל מה שצריך לעשות בהקשר לאיגרות קודש. ואז היה דבר מביל, פשוט פתחנו את האיגרות קודש, וזה היה במקום כזה שדיבר על מישהי דווקא שיש לה בעיה בעין. והרבי מלך המשיח כותב שם לאותה אישה שתלך לחוות דעת נוספת אצל רופא מומחה נוסף. כשאמרתי לה את זה, אז היא הייתה בשוק. היא אמרה שזה באמת מה שהיא חשבה עליו כל הזמן. אבל לא היה לה את האומץ, כי היא הייתה קשורה לרופאה שלה וזה, ובאמת היא עשתה ככה, הלכה לרופא מומחה נוסף, והרופא אמר שזה מזל שהגיע לשם, כי עוד רגע מצאו לה איזשהו בעיה מאוד מאוד רצינית, ועוד רגע היא חד ושם הייתה יכולה לאבד אותה, השם ישמור. ומאז ניתחו אותה ועשו לה, וזה עבר, והרבי כתב עוד מכתב לברכה והצלחה בניתוח, ומאז היא פשוט מספרת לכל המשפחה שהרבי הציל את העין, ופתאום התחילה לדבר עם התמונה של הרבי ולהתפלל שם, וממש התחילה להיות קושרת אליו, התחילה להבין שהרבי חי וקיים, התחילה להבין מי זה הרבי. וזה השפיע על כולם, וברוך השם, המשפחה שלי מרגישה, כשיש אור, אז נמשכים אליו, כשמרגישים שמחה וזה, שזה מה שחצר לכולם, אז נמשכים לעניין הזה. ברוך השם, אתה זוכר לזאת שליחות גם המשפחה שלך, וגם בעיר שלך, וגם מזמינים אותך, אתה אומר, להופעות, מזמינים אותך למקומות. כן, בתי חב"ד, ואני מנגן קבוע בבתי רפואה, אני מגיע לשם ומנסה לשמח אותם, כדי באמת לעודד את רוחם. וממש אני מקבל מהם הרבה ברכות, ומעודדים אותי. יש לנו גם בית כנסת שאנחנו ביחד עם עוד כמה חבר'ה מטפלים אותו, ובאוכל שם רוצים של פעילות ותפילות,
אפשר לראות את השירים שלך, זה עלה ביוטיוב, השירים שלך הם עלו? חלק מהם עדיין, הרובם, אני ממש כותב הרבה, רובם נמצאים עדיין במגירה. ועם הזמן אני אוציא עוד ועוד בעזרת השם, זה משהו שאני צריך לעשות. למען האמת, זה משהו שכן, אני צריך להשקיע בו יותר. אז אולי אחד המאזינים יוצא ויעניין אותו הנושא הזה ויוכל לפנות אליך. בשמחה, בשמחה יש. לפתח את התחום הזה, זה חזק אצלך מאוד, וכשאמרנו לך שיר שיר ישר, זה השיר הראשון שלך, כי זה בעצם כל המקור, זה כל הנקודה. כולם רוצים משיח עכשיו. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לשמעון אזולאי, השליח, החסיד, הזמר, היוצר, המוזיקאי. שהכל הלך לכיוון משיח בתוכנית שרים גאולה. תודה רבה. נלמד אחד את השני לאור, זה יקרה ודאי ממש בקרוב. אם נחזור בשמחה אל האמונה, אז פתאום תשתנה כל התמונה. לא יהיה יותר רב, לא תהיה יותר מלחמה, לא תהיה יותר תחרות ולא תהיה גינה. כולם רוצים משיח עכשיו, אין לנו כוח עוד לחכות לשב. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה. כולם רוצים משיח עכשיו, אין לנו כוח עוד לחכות לשב. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה. מסביב מתחוללות מהפכות, דלתות נסגרות ודלתות נפתחות. עוד דיקטטור שפל מתרסק ונופל, העם דורש צדק על פני כל תבל. שלא יהיה יותר רב, לא תהיה יותר מלחמה, לא תהיה יותר תחרות ולא תהיה גינה. כולם רוצים משיח עכשיו, אין לנו כוח עוד לחכות לשווא. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה. כולם רוצים משיח עכשיו, אין לנו כוח עוד לחכות לשווא. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה. כולם רוצים משיח עכשיו, אין לנו כוח עוד לחכות לשווא. עוד יום עובר ועוד שנה ושוב אותה מנגינה.